לרוץ, פשוט לרוץ. וואי, זה הרוג אותנו, אבל... קח בוסטרים, אתה צריך בוסטרים? כן, תזרוק לי לרצפה עכשיו, אני אקח. זרוק, זרוק לי. יאללה, בוא נעוף, בוא נעוף, בוא נעוף. קח, יאללה, לוקח מזרק, בוא נעוף איתו. אין לי וסט, פאק. בלינק אסדה, הכל גרוע, רוץ. יש פה באגי, יש רק אחת, שיט, שיט, שיט. פגעו בי. אני חי. אני עוד שנייה מחפה עליך, תשאר שם. טוב, זה פייט למוות, אחי, אבל נעשה את זה. יש אחד בין 165, ואתה לך? בנוקאוט. פגעתי, רוץ! פגעתי, רוץ, הוא בסמוק, הוא נפל. אלירן, ימלך. רוץ. רוץ, רוץ, רוץ.